יקב קסטל הוא יקב משפחתי. אלי בן זקן, המייסד, הוא היינן הראשי. הילדים שלו עובדים בעסק. אריאל בן זקן, הבן הצעיר, הוא המנכ״ל. איתן האמצעי הוא סמנכ״ל התפעול, הוא אחד היננים. ואילנה, הבכורה, היא מנהלת הייצוא והרכש. בשנת 85, לא מבין ביין כלום, התחלתי להיות מסעדן. פתאום היה לנו קצת כסף בכיס שלא היה לנו קודם. התחלנו לנסוע, עשיתי עם אשתי טיול גסטרונומי, שהגענו לפוליני. בפוליני יש מלון פוליני, שני כוכבים, חורף, אין אף אחד במלון, מלון מסעדה. מביאים לנו איזשהו מתיינות, אני בבורות מוחלטת אומר, ומה היין המקומי? פירילים מול השם. ואני אומר, זה אדום או לבן. התביישתי לגמרי, לא הבינה איך אני לא מבין. תקלתי שם, אמרתי, לפחות אני אקח בקבוק יקר. ושהביא את הבקבוק, במזגה, ואז טעמתי, היו לי דמעות בעיניים, אמרתי לאשתי, אני יכול לעצום עיניים, ואני לא בטוח שאני לא שותה יין אדום. מאז השרדונים בשבילי זה היין הלבן הכי אדום, ובגלל זה אנחנו עושים אותו ככה. הלבן הוא גם מתיישן, ודי פעם יוצא לנו לחזור אחורה ולטעום, והיינות מדהימים, גם בלבנים. והאבסורד הוא ש... רוב היין נשתה בשנה שאנחנו משחררים אותם לשוק. אבל בהחלט, יש הנאה גדולה בלשמור יין, אבל לשמור אותו טוב. מה שניתן היום בעצם זה שלושה בצירים של שרדונה. 2013, הבציר הנוכחי, בשוק, 2011 ו-2009. אחר מכן פטי קסטל, 2012 ו-2008. ונסיים בטעימת גרנד וין. 2012, שהוא הבציר הנוכחי בשוק, 2008 ו-1999, לקינוח. 2009, אנחנו עושים ארבעה עיינות בסך הכל. אז המעניין פה זה לא לטעום 15 סוגים, אלא להסתכל רגע על בצירים שונים ועל ההבדלים בין השנים, וגם בין העשייה היננית משנה לשנה. בין עקרוני, ההתיישנות של היין בעץ, ההתחברות שלו מאפשרת לו אחר כך... להתפתח יפה בתוך הבקבוק, והיין הלבן שלנו לא יין לבן שולחני או יין לבן שנעשה רק בנרוסטה. יין לבן בסגנון הבורגונדי הוא יין שמפלרטט כל הזמן עם חיזור. יש חיזור נעים ויש חיזור פחות נעים. ביין שעושים אותו בחביות על המשקעים, מידת חיזור זה דבר חשוב. וזה לא מחלה. ה-2009 זה יין שמבקר זל מאוד חשוב בארץ. קטל אותו אפילו שהוריד לו הרבה מאוד נקודות אחרי שנתן לו כבר ציון. ואפילו כתב שמי שכבר קנה צריך ללכת לחנות ולדרוש את כספו בחזרה. זה אמרתי לו שהוא פותח את עצמו לתביעה, אז הוא הוריד את הפסקה הזאת, אבל קטל את היין. ולנו זה מאוד מעניין, כי אנחנו ממשיכים לבדוק את הבציר הזה כבר כמה שנים. אבל אני חושב שזה גם חיזור מאוד חשוב ליין לבן מתיישן. בלי חיזור יהיה מאוד קשה ליין לבן מתיישן כמו שהוא מתיישן. טוב, לחיים. חיים. אנחנו עוברים לטעימה של פטי קסטל 2012. אין לנו אותו ביקב יותר למכירה. אפשר למצוא אותו במסעדות ואולי בכמה חנויות. מי פינו זה... אב היננות המודרנית הצרפתי, כתב שהיין השני הוא לא מיועד לעשות עוד יין, אלא
לאפשר לך לעשות יין ראשון יותר טוב. כי אם אתה עושה רק יין אחד, אז אתה שם את כל הענבים שלך ביין הזה. ואני אימצתי את זה, ולמעשה הרבה שנים אנחנו עדיין בחיפוש בחלקות שבצורה מופקת יהיו הכי טובות. ואנחנו לגמרי תינוקות, ומה שאנחנו יודעים, שגם היננות היא גורם. והפתיק הסטל זה מה שנשאר אחרי שבחרנו את היין הראשון. פעם הייתי לוקח מה שהיה הכי טוב, הכי טוב, שם אותו כולו ביחד. כמו כל דבר, אם שמים את הכי טוב, הכי טוב ביחד, זה אולי מתוק מדי. יכול להיות שאנחנו ניקח דברים שהיינו חושבים, או חושבים שהם פחות טובים, אבל לשים אותם בגרנד ואן בשביל לעשות אותו יותר עדין. אנחנו לא בעד לייצר בומבה של טעמים בסגנון עולם חדש. ולחפש את את האיזון בין עדינות ואלגנטיות וגם עוצמה, זה לחפש את כמה חביות שיבוא לתת את זה לגרנבה, ואז אנחנו מוצאים את עצמנו שאנחנו לוקחים דברים שהם גרנבה ולשים אותם בפתי. ברמה של המקסימום שאנחנו יכולים לעשות, תמיד הגרנבה יהיה בשפיץ. אנחנו מייצרים דבר שהוא תעשייתי, במובן מסוים זאת אומרת, בכמות שלו, אבל זה עבודת ידיים, וזה מגרד לנו באצבעות, כן, אולי, ויש לנו אפשרות, ויש שנים ששמתי את זה בצד, אבל בסופו של דבר תמיד זה נגמר שזה נכנס בגרנבה ולא מימשנו את זה, כי בסופו של דבר אני צריך יום אחד לעמוד מול הקהל ולהסביר למה הבקבוק שעולה 200 שקל פתאום אחר עולה 400, ואני לא רוצה להיות בקהל, ואני לא בטוח שזה באמת בטווח הארוך זה יהיה, או בהתשנות שלו, יהיה יותר טוב. אזור הרי יהודה, אזור יחסית מודרני מבחינתנו. אלי נטע את הכרם הראשון באזור הזה בשנת 88 בחצר הבית שלו, קברנה. היום אנחנו 20 ומשהו שנים אחרי. האזור יחסית גבוה, 700 עד 800 מטר מעל פני הים, נהנה מרוח מערבית שמגיעה מהים ומצננת את הלילות. בחורף אנחנו מקבלים פה גם שלג, ואנחנו משתכללים בלמידה של מהם הזנים המתאימים ביותר לאזור הזה היום. אנחנו עושים יין בגרנבה שהוא הכי טוב שאנחנו מסוגלים לעשות עם הכרמים שיש לנו, עם האזור שיש לנו, הטרואר הוא לגמרי שונה מהצפון. לצפון יש הרבה יתרונות עלינו, אבל גם חסרונות. הם עושים יינות מאוד טובים, מאוד עוצמתיים, ואנחנו עושים יינות, לדעתי, יותר מורכבים ויותר עדינים. כשאני עשיתי בלנד ביין הראשון שלי, בלנדים היו מילות גנאי בשוק הישראלי. מה היה בלנד? או יינות שלא ידעת מאיפה הם באים, או למשל הר חרמון, זה היה הבלנד הכי מפורסם. פטיברדו, אף אחד לא מזכיר לנו את זה, אבל אני הבאתי פטיברדו ב-97, והיום יש יקבים שעושים יין זרים. 30% פטיברדו בבקבוק, שאני חושב שזה טעות. ישראל יש לו כבוד גדול, יש לו כבוד גדול בעולם היין הישראלי, כי הוא מפרגן לכולם, לא נכנס לברית של אף אחד. אתם לא יודעים מה זה ליהנן לתת טעימה למבקר יין שחושב שהוא יודע יותר טוב מהיהנן. בגלגולים ביין בשנות ה-90 הגעתי ללנשבאז' והכרתי את ג'אן מישל הבעלים ואחותו סילבי. הוא בא למילניום עם אשתו שהיא פורטוגזית, ובאו לפה,
שני לינואר, שלישי לינואר 2000, עשו את המילניום בירושלים, ואז טעם את היין הזה, 99. והוא אמר, פנו היה אומר שהיין הזה הוא לא עגול, אלא כדורי. במילות כאלה התחרות תהיה יותר ויותר קשה. יש לנו בקרמים את הזנים הבאים. קברנה סוביניון, מרלו, פטי ורדו, קברנה פרנק ומלבק, ובזנים הלבנים יש לנו שרדונה.